באמת, כי הוא בעת. ספרי לנו קצת מי את, כמה ילדים יש לך, בין כמה הילד הגדול שלך, תהיו מוכנים להיות בערב. אני בת 46. הגדול שלי בן 24, בת האמצעית 22 והקטנה 19. אלופת זומבה באשקלון. ערב טוב, עמת החל. עולה חדשה לא מזמן בארץ, מריה רוזנטל, בת 34. מיס ביקיני 2017, חבר'ה! מה אתם אומרים?